אתם חושבים שבאתי לגלות לכם שמגן דוד אדום מציל חיי אדם? אתם חושבים שבאתי להגיד לכם שמגן דוד אדום שלך ובשבילך? לא! באתי להראות לכם איך מגרדים את הכרטיס החדש של מגן דוד אדום. ובכן, זה הכרטיס החדש. מגרדים כאן ומגלים פרס. ממשיכים לגרד. משולש ראשון, שני, שלישי. ואם מגלים את אותו הפרס עצמו, זוכים מיד. ומה עוד? כל כרטיס משתתף גם בהגרלה השנתית הגדולה. שישה ועוד אחד והמזל ביד.